שלום לכל התלמידים, אני ממש שמחה שהצטרפתם אלינו היום. שמי יאנה שמבה, ואני מחנכת של כיתות א' ב' בבית ספר אבלינה. היום אנחנו נלמד ביחד. אז מה יהיה לנו היום? בואו נראה. אנחנו נתחיל בחידות. אחר כך נלמד על משמעות הכפל. מה זה כפל? איך כותבים תרגילי כפל? איך פותרים תרגילי כפל? אחר כך אנחנו נפתור את החידות שהראינו בהתחלה, ובסוף אתם תפתרו לבד תרגילי כפל. אז בואו נתחיל. מה אנחנו צריכים לשיעור שלנו? אנחנו צריכים עיפרון, אנחנו צריכים דף, אז זו ההזדמנות מהר ללכת ולהביא ולהצטרף אלינו להמשך. אוקיי, שימו לב, החידה הראשונה שלנו. בחצר מסתובבים ארבעה חתולים. לכל אחד יש ארבעה רגליים. כמה רגליים יש לארבעתם יחד? אוקיי, אלה החתולים. חכו רגע, יש לנו עוד חידה. על המדף בארון מונחות חמש חולצות. לכל חולצה יש שני כפתורים. כמה כפתורים ישנם בסך הכל? אלה החולצות. אני נותנת לכם דקה רק לחשוב על השאלות האלה. בסדר? דקה. טוב, הזמן שלנו נגמר. זה בכלל לא משנה אם לא הצלחתם או לא הבנתם או לא הסתדר לכם, זה בסדר גמור. אנחנו בסוף השיעור נחזור לחידות האלה ונסביר אותם ביחד. בסדר? עכשיו אנחנו נניח את זה רגע בצד. אז בואו נדבר על כפל. מה זה כפל? מה זה המילה המוזרה הזאת בכלל? ואיך זה קשור לחידות? אז בואו נראה. תרגילי שרשרת זה משהו שאתם כבר למדתם. נכון? תרגיל ארוך שיש בו יותר משני מספרים. עכשיו אנחנו עושות משחק, אנחנו נעשה משחק ביחד, אני ואתם, מוכנים? תסתכלו על התרגיל הזה שכתוב, תסתכלו עליו רגע, שתי שניות, אוקיי. עכשיו אנחנו נעבור פה ללוח, שימו לב אליי ללוח, ואתם תהיו עם הדף שלכם אצלכם. ואני מנסה לזכור מה היה התרגיל, בואו נראה אם אני זוכרת אותו עכשיו, בלי להסתכל על מה שהיה כתוב לנו קודם. תנסו גם אתם להיזכר לבד. שתיים נראה לי היה כתוב שם, ועוד חמש, ועוד שלוש, נראה אם הזיכרון שלי טוב. לא, נראה לי שזה לא היה שלוש. נראה לי שזה היה ועוד אחד, ועוד שלוש, בואו נראה אם צדקתי. שתיים, ועוד חמש, ועוד אחד, ועוד שלוש. איזה יופי, אני הצלחתי, אתם גם הצלחתם? אני מקווה שכן. בואו ננסה את התרגיל השני. אוקיי, תסתכלו עכשיו. ועכשיו בואו נראה אם אנחנו זוכרים. אני מנסה על הלוח, אתם מנסים על הדף שלכם. אוקיי? שש ועוד אחד ועוד שלוש ועוד שתיים. בואו נראה אם אני צדקתי. שש, עכשיו אנחנו בודקים. גם אתם תבדקו את מה שאתם כתבתם. ועוד אחד. ועוד שלוש, ועוד שתיים. איזה יופי! הצלחתי גם אותו. גם לא נורא אם אנחנו טועים, כי אנחנו רוצים ללמוד פה עכשיו משהו חדש. בואו ננסה את התרגיל הזה. אוקיי, מסתכלים? זהו, עכשיו אנחנו עם הדף. אני אכתוב אותו למעלה. זה ממש היה קל, כי זה, מה, לא הייתי צריכה פה לזכור בכלל, זה היה שתיים פשוט. ועוד שתיים, ועוד שתיים, ו... רגע, אבל בעצם זה מבלבל כי אני לא זוכרת כמה פעמים הוא היה. טוב, בואו נבדוק. שתיים ועוד שתיים ו... אוי, זה ממש מבלבל גם לבדוק את התרגיל הזה. איך נבדוק?
איך נדע אם צדקנו או לא? זה נראה שזה כתוב אותו דבר, אבל אני, זה מבלבל לי בעיניים. אולי יש לכם רעיון איך להגיד את התרגיל, החיבור הארוך הזה, בצורה כזאת שיהיה לי קל לבדוק את עצמי, שיהיה לי קל לכתוב אותו על הלוח? נראה לי שיש לי רעיון. אולי, אם אני אספור כמה פעמים השתיים הזה מופיע על הלוח, ואז אני אספור כמה פעמים אני כתבתי אותו, אני אוכל לדעת אם צדקתי או לא. מה אתם אומרים? בואו נבדוק. 1, 2, 3, 4, 5. הוא מופיע 5 פעמים. בואו נראה. 1, 2, 3, 4. לא צדקתי. אני צריכה להוסיף פה עוד אחד. בעצם, אם היו אומרים לי, תכתבי 5 פעמים 2, אז היה לי ממש קל. נכון? אז עכשיו בואו תעזרו לי. שימו לב. מופיע לנו כאן תרגיל. תרגיל חיבור ארוך של אותו מספר שחוזר על עצמו, 3. 3 ועוד 3 ועוד 3 ועוד 3. עכשיו תגידו לי אתם, איך אפשר להגיד את זה בצורה יותר נוחה? מה אתם חושבים? יפה מאוד. 4 פעמים 3. נכון? יש פה 4 פעמים את המספר 3. בואו נראה אתכם בתרגיל השני. 6 ועוד 6 ועוד 6. איך להגיד אותו בצורה שתהיה לנו נוחה יותר? 6 ועוד 6 ועוד 6 זה בעצם 3 פעמים 6. נכון מאוד. נכון מאוד. אז מה שאמרתי עכשיו, פעמים, זה בעצם כפל. אותו דבר. אמרתי 3 פעמים 6, זה בעצם 3 כפול 6. אוקיי? עכשיו שימו לב איך אנחנו כותבים. מה זה הפעמים הזה? איך כותבים אותו? אז אתם למדתם איך לכתוב ועוד. תרגיל ועוד, יש לו דרך כתיבה. למשל, בתרגיל 4 ועוד 2 שווה 6, יש לנו סימן למילה ועוד. יש לנו סימן אחר למילה פחות. זה רק קו אחד שוכב. למשל, בתרגיל 7 פחות 6 שווה 1, יש לנו 7, יש לנו 6, יש לנו 1, והסימן של הפחות הוא קו. אותו דבר, תרגיל של פעמים, או כפל. אפשר להגיד פעמים, אפשר להגיד כפול. הסימן שלו זה X. למשל, התרגיל 6 כפול 3, או 6 פעמים 3, שווה 18, ואתם שמים לב שבאמצע, בין ה-6 ל-3, הפעמים מסומן בתור X. אז מה אנחנו יודעים בעצם על תרגיל כפל? אנחנו יודעים שתרגיל כפל הוא קיצור של תרגיל חיבור, שבו מספר אחד חוזר על עצמו. למשל, 3 ועוד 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 3. יש לנו פה 7 פעמים 3, 7 כפול 3, זה שווה 21. והנה למטה יש לנו את הסימן, ה-X, זה אומר פעמים או כפול. אז עכשיו יש לנו משחק קצר, ואני רוצה להסביר לכם את המשחק הזה. אתם רואים שמצד ימין יש לנו תרגילי חיבור ארוכים, תרגילי שרשרת. מצד שמאל יש לנו גגות אדומים עם תרגילי כפל, תרגילי פעמים. אבל כל תרגיל פעמים הוא בעצם מתאים לתרגיל כפל. כל תרגיל פעמים הוא מתאים לתרגיל שרשרת של חיבור. ואתם צריכים למתוח קו בין התרגילים. עכשיו אתם צריכים לקחת את הדף ואת העיפרון. להעתיק את התרגילים שבצד אחד, להעתיק את התרגילים שבצד השני, ולמתוח קו מי מתאים למי. יש לכם 3 דקות, אוקיי? בואו נראה אם אתם מצליחים. בהצלחה!
טוב, אז הזמן שלנו נגמר. עכשיו אנחנו נבדוק האם הצלחתם. בואו נראה. 4 פעמים 3 זה שווה לתרגיל 3 ועוד 3 ועוד 3 ועוד 3. אתם רואים, הוא חוזר על עצמו 4 פעמים. 6 פעמים 1 זה מתאים לתרגיל 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1. ה-1 חוזר על עצמו 6 פעמים. התרגיל 2 פעמים 7. שזה בעצם גם 2 כפול 7. כפול בפעמים זה אותו דבר. 7 ועוד 7. השבע חוזר על עצמו 2 פעמים. ו-4 פעמים 4 זה 4 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 4. יפה מאוד. כמה הצלחתם? בואו נמשיך. אז עכשיו יש לכם עוד משימה. אז אני אסביר לכם. שימו לב. יש לנו כאן תרגילי שרשרת עוד פעם, אבל חלק מתרגילי השרשרת האלה אפשר לכתוב אותם בתור תרגיל כפל, תרגיל פעמים, וחלק אי אפשר. מתי יודעים אם אפשר או אי אפשר? אני אסביר לכם. רק כשיש לנו תרגיל שרשרת שבו יש מספר אחד שחוזר על עצמו, אני יכולה להגיד אותו בתרגיל פעמים. נכון? פה היה לנו 5 פעמים 2. פה אני יכולה. אבל בתרגיל הקודם, אתם רואות ורואים, יש לנו פה 2 ועוד 5 ועוד 1 ועוד 3. זה מספרים שונים. אני לא יכולה להגיד את זה בתור תרגיל כפל או תרגיל פעמים. אז עכשיו יש לכם 2 דקות. אתם צריכים להעתיק את התרגילים שאתם רואים, ולבדוק. אם אתם רואים תרגיל שאי אפשר להפוך אותו לתרגיל כפל, לתרגיל פעמים, כי יש שם כל מיני מספרים, אתם עושים עליו קו. אוקיי? בואו נראה אם אתם מצליחים. 2 דקות, והצלחה. טוב, נגמר לנו הזמן. אז כמה תרגילים עשיתם עליהם קו? כי ראיתם שהם לא מתאימים, אי אפשר להפוך אותם לתרגיל כפל, לתרגיל פעמים. בואו נראה אם צדקתם. זה היה תרגיל שאי אפשר להפוך אותו. וגם זה. וגם זה. 3 תרגילים. זה גם מה שאתם עשיתם? מצוין. אז איך פותרים תרגיל כפל? מה עושים כשנתקלים בתרגיל כזה? אז בואו נראה את השלבים. קודם כל, מופיע לנו תרגיל כפל. כן? 5 כפול 2. 5 פעמים 2. אנחנו צריכים קודם כל להבין אותו. מה המשמעות של התרגיל הזה? מה הוא אומר לנו? כשאני רואה דבר כזה, אני אומרת לעצמי, רגע, זה אומר 5 כפול 2, זה אומר 5 פעמים 2. ואז, השלב הבא, אני כותבת לעצמי אותו בתור תרגיל שרשרת, כדי שאני אוכל באמת להבין מה זה אומר. 5 פעמים 2. זה אומר שאני צריכה לכתוב את 2 5 פעמים. 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2. אמרתי 6 פעמים, שמתם לב? אז 5 פעמים. כתיבת תרגיל שרשרת. השלב הבא, פתרון התרגיל. 2 ועוד 2, 4 ועוד 2, 6 ועוד 2, 8 ועוד 2, 10.
ככה אנחנו פותרות ופותרים את תרגילי הכפל. אז מה למדנו היום? למדנו את משמעות המילה כפל. כפל זה פעמים. סימון הכפל, X. כאשר פותרים תרגיל כפל, יש שלושה שלבים. דבר ראשון, מסבירים לעצמנו את משמעות התרגיל. דבר שני, הופכים אותו לתרגיל חיבור בשרשרת, ואחר כך אפשר לפתור אותו. זוכרים את החידות שהיו לנו בהתחלה? בואו נחזור אליהם. בחצר מסתובבים ארבעה חתולים. לכל אחד יש ארבעה רגליים. כמה רגליים יש לארבעתם ביחד? בואו נראה את החתולים האלה. חמודים, נכון? אז ארבע רגליים לחתול הראשון, ארבע רגליים לחתול השני, ועוד ארבע, ועוד ארבע. בעצם יש לנו פה תרגיל כפל, תרגיל של פעמים. בדיוק, אולי אפילו לא שמתם לב שיש מסביבנו המון תרגילי כפל. ארבע פעמים ארבע. ארבע ועוד ארבע זה שמונה, ועוד ארבע זה 12, ועוד ארבע זה 16. זאת התשובה. למישהו במקרה יצא ככה? בהתחלה? יפה. בואו נראה את השאלה השנייה. על המדף בארון מונחות חמש חולצות. לכל חולצה יש שני כפתורים. כמה כפתורים ישנה בסך הכל? אז הנה החולצות שלנו. לכל אחת יש שני כפתורים. אז בעצם יש לנו עוד פעם תרגיל כפל, תרגיל פעמים. 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2. 5 פעמים 2. שזה 10. יפה מאוד. אז עכשיו, אחרי שלמדנו והבנו איך פותרים תרגילי כפל, עכשיו יש לכם משימה. אתם רואים שבצד הוורוד יש לכם תרגילי שרשרת. דבר ראשון, אתם לוקחים דף, מעתיקים לכם את כל תרגילי השרשרת, מעתיקים על הדף, דבר ראשון, כי אולי יגמר הזמן ולא תספיקו, אז שתוכלו להמשיך לעשות את זה בעצמכם. דבר שני, ליד כל תרגיל שרשרת כזה, אתם כותבים את תרגיל הכפל שמתאים לו, את תרגיל הפעמים שמתאים לו. ואם לא מתאים לו תרגיל כפל, אז אתם עושים עליו קו. לא מתאים. ואחרי שאתם כותבים את תרגיל הכפל המתאים, אתם פותרים. אוקיי? מי שישאר לו זמן, או בזמן אחר שלכם, תסתובבו בבית, תסתובבו בחצר, איפה שמותר לכם להסתובב עדיין, ותסתכלו איזה עוד דברים שאתם רואים בסביבה, מתאים לחבר עליהם תרגילי כפל. אז העשר דקות שלנו מתחילות. בהצלחה!
טוב, אז אני מקווה שנהנתם, מקווה שהצלחתם לפתור לפחות חלק מהתרגילים. השיעור שלנו נגמר, ואני רוצה להגיד לכם שמאוד נהניתי ללמד אתכם, אני מקווה שגם אתם נהניתם ללמוד משהו חדש. תמשיכו לתרגל, מי שלא הספיק, מי שלא סיים, זה בסדר גמור. תיקחו את הזמן אחרי השיעור, תמשיכו, תתרגלו, זה משהו חדש, זה הגיוני שלא תמיד זה מצליח. זה פעם ראשונה שלמדנו קצת על כפל. אז שיהיה לכם בהנאה ובהצלחה. להתראות.